תגידי, ראיתי הישרדות? כן, בטח. מה? מה את חושבת? מגניב, מדליק לאללה. יש מישהו בהישרדות שהתחברת, איזושהי דמות שם או איזה שחקן שהתחברת אליו במיוחד? אני יכולה להבין כל אחד והגישות שלו, אם זה נומה טובלב, אם זה דן, התחמניות שכן צריך בכל משחק, כן? אי אפשר להיחלץ מזה. אם זה נעמה או מרינה. זאת אומרת שלכל אחד יש משהו שהוא... אם זה מרינה שהיה כוח להילחם. אני חושבת שיש לי את הרוח הספורטיבית בשביל לעודד את האנשים בקבוצה, להעלות את המורל ברגעים אם לא נצליח. תמיד לשאוף גבוה, להצליח בכל משימה, הכי חשוב. אם מבטיח לי שאם אני לוקחת את הביס ואנחנו באמת נהיה סיכוי של 99% לניצחון, לוקחת. לוקחת? כמו גדולה. אני חושבת שאני צריכה להיות בהישרדות, כי חיוך כמו שלי לא תשיגו באף מקום. טוב, תודה רבה. את מה היית לוקחת איתך לאי בודד? את גדי ביטון?